היסוד של האומה היא שבת. קצת נגענו בנושא של ניקוי מפת ניילון בשבת. ניילון הרי לא סופג, אז לכאורה היה מותר לי לנקות את הניילון איך שאני רוצה, מכיוון שכל האיסור של ליבון זה כשיש לכלוך בתוך הדבר, ואני מוציא את הלכלוך על ידי איזשהו תכשיר, אם זה מים או חומר אחר, זה ליבון מן התורה. אבל דבר שאינו סופג בכלל, כמו ניילון, מפת ניילון וכדומה, לכאורה אין בזה שום בעיה. אמנם בשולחן ערוך כתוב שיש בעיה לנקות אור. אור גם לא סופג, בפרט אור קשה. אבל מצאנו שאם זה אור רך, אף פי שזה רק מלמעלה, אסור לעשות בחוזק או לשפשף את חלקי האור זה בזה כדי לנקות אותם. מותר אבל לשפוך מים. אז לכן אם מפת ניילון שאני רוצה להשתמש שוב נהיה דביקי, ודאי מותר לי לשפוך מים, זה לא בעיה. אבל מותר לי גם לנקות בעדינות את מפת ניילון, זה גם יהיה נפקא מינה במוצץ של תינוק או פטמה של הבקבוק. מותר לי בעדינות לנקות, לשפשף חזק. הפוסקים כן אומרים שיש בעיה, מכיוון שאז אולי זה דומה לאור, שמשפשפים חלק, אבל פי שזה לא מן הדין, מכיוון שזה לא נספג, אבל זה דרך ניקיון, ולכן קצת החמירו בזה. אז הדרך לנקות דברים כאלו זה בעדינות, ולא לשפשף חלק בחלק, כדי לא לעבור על איסור. אז אמרנו שבמפת ניילון אפשר לשפוך קצת מים, ולנגב ולנקות, ואז זה לא יישאר דביקי, אבל לא לשפשף את הניילון חלק בחלק. כדי לסיים את הסיפור הזה, אם יש מפת ניילון חד פעמית שמקפלים את כל הפסולת שיש על השולחן ומוציאים אותה לפח השפעה, אין בעיה בזה, אין בעיה של מוקצה גם כן, בפרט שזה גרף של רי, בפרט לכאורה שאני מחזיק עדיין חלק של הניילון שהוא לא מוקצה, וזה כך אני מטלטל את הדבר הזה ועשוי על ידי כך לזה. מה קורה אבל באמצע הסיפור, כשאני מקפל או שאני כבר אני מחזיק את זה ביד, ואני רואה שיש שם סכום. זה דבר מאוד שכיח, שוכחים איזה סכין, איזה כף בתוך הבלגן הזה. אז עכשיו, אם זה מורב עם הפסולת, זה תערובת, ויהיה אסור לי להוציא את הסכין לכאורה, אבל מה, אני צריך לזרוק? לא, העיצה היא, כמובן, לגעת במוקצה אסור, אבל להגיע לסכין איכשהו, וכיוון שזה תערובת אז ועוברים על איסור בורר, לקחת את הסכין, לשטוף ולהשתמש. לדבר אחד, לחתוך משהו. ואז יוצא שאני יוצאתי את זה והשתמשתי, וזה לא נקרא שעשיתי איסור בורר, מכיוון שהשתמשתי בסכין. אני לא חייב לשטוף. אם זה נקי, ואני יכול להשתמש מיד, בסדר, מצוין, אז לא עשיתי בורר, מכיוון שזה אוכל מפסולת לעכשיו, השתמשתי. אבל אם זה לא טריק, זה לא איזה קונץ, מה אתה משתמש? לא התכוונת להשתמש בסכין, מה? אבל תכלס השתמשתי, מרחתי, חתכתי, עשיתי משהו עם זה, עם תועלת. אז יוצא שזה אוכל מפסולת, זה שימוש מיידי, שזה מותר. ואז להמשיך לקחת את הניילון הזה המרוכז, לשים בתוך הפח, ואז הוא נהיה מוקצה. בתוך הפח הוא כבר נהיה מוקצה, אבל עד הפח זה בסדר. אוי, סי ליום יד בינו.